זהו, זה קורה בעוד 3 שעות, כשהשעון יכה חצות ויונית תהפוך לדלעת. שזה, לא, זה טוב, כי מעכשיו יש כל יום בשבוע או מאסטר שף או משחקי השף. אנחנו נצטרך את הדלעת הזאת. בעוד 3 שעות זה קורה. ערוץ 10 יעבור לערוץ 14, אבל יישאר ערוץ 10. אבל לא במספר, אלא באותיות. עין, סין, רייש. שאני הצעתי למנכ״ל הערוץ, כמו שאלה בערוץ 2 עשו, להוסיף גרשיים ללוגו, ולהודיע שמעכשיו 10 זה ראשי תיבות, כמו NBC או CBS. נגיד 10, ערוץ שאנשים רואים. או 10, עושר, שוויון, ריבונות. בעוד 3 שעות קשת ורשת מתפצלות, אבל זאת לא אשמתכם, ילדים. כששתי זכייניות שאוהבות אתכם מאוד מאוד, אבל כבר לא יכולות לחיות ביחד, מחליטות להתפצל, אז זה דווקא יכול לצאת טוב בשבילכם. כי נגיד תוכלו כל חג או יום הולדת לקבל פרסומות גם מאלה וגם מאלה. ויהיו לכם 2 בתים חדשים לבלות בהם, גם קשת. ב-HD. נכון, ב-HD. ב-HD, High Definition. גם רשת הם פרסמו שהם עוברים בשבילכם ל-HD, High Definition, וערוץ 20 עובר שדר ב-HID. השם יקום דמו. תוכנית הערב, אני מזהיר מאוד, זה תוכנית עם בדיחות ראשי תיבות. כל הערוצים המסחריים עוברים שדר ברזולוציה יותר גבוהה, והנה הבעיה מבחינתנו, אוקיי? התמונה היא תהיה עכשיו כל כך חדה, שאתם תוכלו לראות בה כל פרט. מה זה כל פרט? אתם תוכלו מהבית לראות את כל הסודות שהטלוויזיה עד עכשיו הסתירה מכם. נגיד, לאיזה עשירים הערוצים שייכים ומה האינטרסים שלהם, ואיך בתוכניות הריאליטי יש כל כך הרבה פרסום סמוי שאין שם באמת דבר כזה, הפסקת פרסומות. ושאפילו בחדשות, הם לא מפסיקים לשווק ולמכור לכם דברים. או איך שהם קוראים לזה, חלק המגזין. והנה אני אגלה לכם כבר עכשיו את הסוד הראשון, אוקיי? הם סתם מציגים את המעבר ל-HD, כאילו הם משקיעים בכם. הם חייבים לעבור ל-HD ב-1 בנובמבר, זה לפי החוק. קדימה, עוד שנייה, הצופים בבית, הם יוכלו לראות את כל הסודות של הטלוויזיה המסחרית. בואו אנחנו נעזור. ננסה להסתיר, לטשטש, לפחות לתרץ את כל הזוועות שעומדות להתגלות עכשיו. מתי זה? זאת התוכנית הראשונה ב-HD? התוכנית האחרונה לא ב-HD. ואני כל כך השקעתי. הבת של יצחק תשובה מחזיקה 20% מקשת, אבל זה לא בשביל למנוע תחקירים נגד מונופול הגז. זה לא בשביל זה. קשת צריכים גישה למאגרי הגז, רק כי ככה הם מנפחים את אסי עזר שהוא יוכל לעוף על עצמו. אם תהיתם איך הוא עושה את זה. זה הסבר מדעי להתנהגות הזו. איך שנעבור ל-HD, כבר אי אפשר יהיה להסתיר את העובדה שבאולפן שישי אין נשים. אני מציעה באמת הצעה יצירתית להוסיף לפאנל הגברי שם את הרווי... ויינסטין? בדיוק. ואז לא ישאלו למה אין נשים באולפן, אלא יגידו, תודה לאל שאין נשים באולפן. שעושות חשבון, יראו שהן אף פעם לא משאירות טיפ. התוכנית גם תהיה, התוכנית באמת, התוכנית אגב תהיה מאוד מאוד קצרה, כי בעצם לא יצטרכו לשלוח את החומוס למעבדה ולראות את הסלמוננה, פשוט ישימו את החומוס מול המצלמה, וזהו, פשוט נראה את החיידקים הולכים. זה תוכנית של 2 דקות, ולא צריך את הבדיקות והפרסומות והמתח, פשוט נגמור עם זה וגמרנו. תנובה דוחפת פרסומת אסורה לסופרנני, אבל זה דווקא מאוד הגיוני, כי תנובה אינים קרה לסין. ומה יותר מסופרנני, עושה לכם חשק להגבלת ילודה. בואו אני אגיד לכם עכשיו דבר אמיתי לגמרי. בתוכנית סופר נני, כל המשפחות חייבות להצטלם אוכלות קוטג' של תנובה, זה אמיתי, אבל זה לא בשביל הפרסומת, זו שיטת חינוך שהמציאה הסופר נני. ילד שרץ כל שעה לשירותים, זה ילד שלא יושב מול מסך. יושב על החלב. מה, בגלל החלב, כאילו. בגלל החלב. בגלל החלב. בחיים זה לא עשה לי תופעה כזאת. מה, לקטוז? לא, יכול כמה, לשתות. כן, גם אני רק אפרסקים, כאילו, עושים לי את זה. פרסמון עושה עצירות. אני לא אכלתי בחיים שלי אפרסמון, אני לא... למה לא תאכל פרסמון? כי אני סטרייט. אני חושב שזה פרי ממש ממש סטרייטי, שממש ממש הגזמת עכשיו. בוא ננסה. ספר את הבדיחה הזאת על לקטרינה, פיין. זה הרגעים הכי הכי מצחיקים, כשיש כאילו, נגיד, 3 סוגי פירות על השולחן, ומירב אומרת לי, תביא, אפרסמון, ואין לי מושג מה היא רוצה. אני לא יודע. ה-HD יחשוף שבכל התוכניות רפי רשף בעצם יושב עם פאוץ'. הסיבה היא שהתוכנית צולמה ב-80s 3 פעמים בלבד, ומאז משודרת בלוק. אף אחד לא שם לב לזה, דרך אגב, כולל נורית גלרון. יהיה לו הרבה הסברים לעשות. באח הגדול,
לא הרבה אנשים יודעים, אבל באח הגדול... כן, והתוכנית הזאת אתה מספר להרבה אנשים דברים שהם לא יודעים על האח הגדול. לא רבים יודעים, אבל באח הגדול היה שיתוף פעולה עם ממחטות נייר קלינקס. פשוט לא ראו את זה על המסך, באמת, לא ראו את זה על המסך, כי הם השתמשו בזה רק מאחורי הקלעים כדי לנקות אחרי יורם זק. כל המטבח בתוכנית של קרים גורן, כל המטבח מלא במוצרים של סאנו, זה בשביל לקרוץ לצופה הבולמית. פשוט אחרי שהיא קט ארבעה סודות מתוקים, תצטרכי משהו עם אפקט הז'וול. על כוסות השתייה באקס פקטור יש סמן של קוקה קולה רק כדי להרגיע את החרדים שהם לא יחשדו שהמשקאות של סופר דרינק שמעו כל אישה ועכשיו חייבים להחרים אותה. לא, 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 זה לא נכון. יש שם כוסות של קוקה קולה, לא בשביל זה וגם לא בשביל פרסומת. פשוט שן בתוך קוקה קולה זה הדבר היחידי במדע שנעלם יותר מהר מרוז פוסטנס ודניאל יפה. וואו, חן, זה שם. אני ממש מרגיש צורך פשוט בשביל לאזן, להגיד גם פפסי קולה, ארסי קולה. איזה עוד חברות עלולות? סופר דרינק? סופר דרינק. אוי, זה משקה נהדר, זה כל... מה זה זה? כל אבות המזון שם. יש את הקולה של השופרסל גם כן. יש להם איזה... נכון, איזה משהו מכוער ולא טעים. קלו את זה. זה טעים מאוד. רוצו, רוצו, תרגשו עוד היום. אני אצלי כבר קרחשתי, ואתכם, מה איתכם? משוגעת מי שלא קונה. תאמיני לי, אני מסתכל עלייך ואני אומר לעצמי, מה מנו סבנות הפסידו? איך רק? קריבה, קריבה, ברצות, ברצות, הטלוויזיה המסחרית עובדת לשדר ב-HD, הצופים בבית, הם יוכלו לראות את כל הסודות שעד עכשיו אנחנו הסתרנו, בואו ננסה לטשטש את הזוועות שעומדות להתגלות. תראה, בהפקה של הישרדות זה לא הרבה יודעים את זה. בהפקה של הישרדות נותנים למתמודדים בסוד לאכול חטיפים. אפילו צילמו מישהו עם שקית של בגל שטוחים. אבל זה לא בשביל שהם יאכלו ויסבעו. פשוט ההפקה מקווה שהרעש של הקראנץ' של הלעיסות יהיה אפילו על הרעש של גיא זוארץ שר שירי לדינו. קלוס ביביליטוס... זה יורם גאון. אברהם אבינו, פטרק רידו, זה שיר. כאלה. פלוס די ישראל. לא היית מעדיף בגל לשטוחים עכשיו? ב-HD כבר לא יוכלו להיות כתבות תחקיר ממומנות, כמו שעשה דני קושמרו ב-מי פרץ למחשב שלי, שמייקרוסופט נמנע. התחקיר של דנה וייס על בעיות לב שמומן על ידי שחל, יראו את זה מיד. פשוט כל העיתונאים יצטרכו להיות אובייקטיביים ולא למכור את עצמם לחברות מסחריות. ואתם יכולים לבדוק את מה שאני אומר באייפון 8 החדש של אפל. ראיתי, במעבר ל-HD תהיה פתאום נורא ברורה, פרסומת עשויה לקוקה קולה על הכוסות של המנטורים באקס פקטור. ואז הם יצטרכו לעבור למשהו יותר מרומז. נגיד, שירי מימון תביא את התינוק שלה החדש, היא תלביש אותו בצבעי המותג שחור אדום, מדי פעם היא תחזיק אותו בתנועות כאלה של נענוע ותסביר, זה פשוט ככה הם הוציא לו את הגזים. איך הוא מרענן התינוק שלי, זה כפרה, אתה טעם החיים, אתה טעם החיים. אחד הבעלים של רשת, משפחת עופר, שמחזיקה במפעלי ים המלח, אבל זה לא בשביל יחס מועדף בתקשורת. זה פשוט כי בצילומים של הסדרה נבסו לא מצאו שחקנים אתיופים, והם היו צריכים קונקשן לבוץ. ואגב, עובדה שזה עבד, כי אף אחד מכם לא שם לב, אבל את הדמות של גילי צ'אלצ'ו שיחק איתי טירן שלנו. אני באמת לא מבין מה אתם כל כך מתרגשים מהסיפור הזה של ה-HD. אנחנו בתיאטרון כבר מזמן עברנו ל-HD. פשוט קשה לכם קצת לראות את זה, כי אנחנו עושים הצגות מלפני 500 שנה. פיצלו, פשוט פיצלו את הערוץ. זה כאילו ערוץ 2, כמו מין משפט שלמה כזה, רק שבמקרה הזה שתי האימהות כאילו מתפדחות להגיד שזה הילד שלהם. קוראות רק ערוץ 8. הוצאנו את הטלוויזיה מהבית. קשת עוברים דירה, ומעניין כמה זמן ייקח עד שהם יגלו שהם שכחו מאחורה את ערוץ 24. כאילו יגיעו לבית החדש, הם יפתחו את הארגזים, ויגידו,
אוי ובוי. מישהו הרס את ירון אילן? הוא עדיין עושה שמח בברכת כיף לי באזור? אתה שמישהו יביא אותו. זה ממש קורה תכף, נכון? עוד שנתיים או שנתיים. איזה דבר מדהים. אז עכשיו, אבל אם אני קצת מבולבל מזה, עכשיו למשך שנה או שנתיים, נכון? בערוץ 22. ובערוץ 10, שקופי. יש שקופית שמפנה את הצופים לערוץ אחר, נכון? שדעתי בכלל שקופית אנחנו קוראים אותם. זה. כי ערוץ 10 כבר רגיל, זה כבר שנים, הוא מפנה צופים לערוץ אחר. אני חושבת ש... לכבוד ערוץ 10, אנחנו מתנצלים. מה אכפת לי? לכבוד ערוץ 14. אני חושבת שידו של הקדוש ברוך הוא במעבר של ערוץ 10, לערוץ 14, כי בגימטריה זה פעמיים זין. אתה רוצה שאני אגיד את זה? אתה צריך שאני אגיד את זה? לא? לכאורה? לא, אני אגיד את זה שנייה. תגיד. מה רע בפעמיים זין? אוקיי. תודה לכם. באמת, עשינו כל מה שיכולנו כדי לעזור לטלוויזיה המסחרית, להסתיר את האינטרסים הסמויים ואת התוכן השיווקי. למרות שלדעתי, הרבה פעמים אנשי הטלוויזיה חושבים שהם מצליחים להסתיר מהצופים את הסודות שלהם, ושנים הם משקיעים מאמצים גדולים כדי להסתיר את הסודות האלה, אבל הצופים הם יודעים הכל. נכון, אורנה?